אז רבי אברהם, במצב של היום, גם אם עשית דבר חריג, היום זה לא זמן שכביכול מי שעושה דבר חריג, על פי רוב צועקים הוא עשה דבר חריג. לא, עשית דבר חריג, עוררת רחמים על השמיים. עכשיו קשה לכולם בפרנסה. מספיק שהרגע מישהו אחד יעשה מצווה חריגה, העולם משתנה. כמו שרשי, לא היה, אבא שלו לא היה לו מזל בנים, אבל שם טוב לא היה מזל בנים. בזמן שכולם ישבו בפורים, עשו בסעודת פורים, הוא ישב אל המטורה, החריג הזה פתח את כל שערי שמיים. הרגע יכול להיות שמישהו פה יערער בתשובה ויעשה איזה מצווה, וכל מה שקשה בעולם בפרנסה, וכל מה שיש חרב בעולם, וכל הדברים, הכל פתאום, העולם הוא נזיל. העולם הוא נזיל לטוב ולרע. טוב לך, ברגע אתה יכול לאבד את זה. רע לך, ברגע אחד אתה יכול לאבד את זה. יעבור לך. העולם הוא נזיל, אדם צריך לדעת בנזילות הזאת שהוא יכול, לעולם יראה האדם את העולם כמו חציו חייו, חציו זכאי. עשה מצה אחד לכף זכות, עבירה אחת לכף חובה. העולם נזיל, תדע איך לתפוס את העולם בנזילות שלו.